טוב, אז חברים, ברוכים הבאים להדרכה לקמפיין ממומן בפייסבוק הכי עדכני שיש, הכי מעודכן, לכל פרט, כל דבר הכי קטן שאתם צריכים, ללא עלות, בחינם, בכיף ובאהבה. בואו נתחיל. אז ככה, אנחנו נכנסים לאחד הדפדפנים שיש לנו, יש את הדפדפן של מייקרוסופט, גוגל כרום וכולי וכולי וכולי, איך שאתם רוצים. אני אישית שמרתי את הדומיין, שמור לי פה במועדפים, אבל מי שאין לו את זה, תרשמו במנוע החיפוש מנהל מודעות פייסבוק, זה יופיע לכם ככה, מטה פור ביזנס, מנהל המודעות, מעולה. ולאחר מכן אנחנו לוחצים מעבר אל מנהל המודעות. יופי. עכשיו, במקרה יצא לנו בטוב, יש לי, אתם רואים, יש לי עוד מנהל מודעות, נראה לכם מנהל מודעות שאין לי אותו. אם אתם לצורך דוגמה, אין לכם עדיין, לא הפעלתם אף פעם, אז מה שאתם עושים זה דבר כזה. יש לכם פה חיובים ותשלומים, בסדר? זה דבר ראשון שאתם עושים. נכנסים לתוך הדבר הזה. יופי. ואז עושים מתחילים, ואז אנחנו מוסיפים כרטיס אשראי, חשבון פייפל. אני אישית מוסיף את חשבון הפייפל שלי מסיבה אחת שהיא די מוכרת, שפייסבוק עצמם לפעמים לא מצליחים לחייב כרטיסי אשראי, ואז יוצר מצב שהוא עוצר לנו את המודעות. עכשיו, בדרך כלל עם פייפל יש לו יותר נגישות. פייפל כן גובים לנו עמלה מסוימת, אבל מי שמפרסם לטווח ארוך יכול לדעת שזה יכול למנוע לו נפילות ומעצורים, אז זה משהו שצריך לקחת. אתם יכולים לבחור איך אתם רוצים שהמטבע ירד לכם, בשקל, בדולר, ביאן יפני או whatever. פרטי העסק ופרטי מס. זאת אומרת, לצורך דוגמה, אם אתם רוצים להזדכות מול חשבון, יש לכם זיכוי מול הדבר הזה, אתם מוסיפים בעצם את ה-HET-Pay או את המספר תעודת זהות, מי שעוסק פטור, ויוצאים לדרך בעצם, אחרי שמילאנו את הפרטים, מפה אנחנו יכולים כבר לצאת. בסדר? אז אנחנו עושים על כל הכלים וחוזרים אל מנהל המודעות. מעולה? בסדר גמור. עכשיו אני אעבור לשלב הבא, כבר למנהל המודעות הקיים שלי, שאני אראה לכם באמת. טוב, אז אנחנו נכנסנו פה למנהל המודעות. אני אראה לכם דוגמאות, נגיד, לקמפיינים. סתם נגיד, בואו נקרץ מקס, פי, נעשה נגיד עלויות גבוהים. יש פה טסטים, נגיד פעם שעובדים, לא עובדים. זה נגיד רכישות של משהו שבן אדם רכש בכמה מאות שקלים, אין דברים כאלה. בואו נרד מהנמוך לגבוה. רואים, יש לנו פה עלות לליד 4 שקלים, עלות לליד 6 שקלים, 9 שקלים, 13 שקלים, 15 שקלים, 16 שקלים, 31 להצטרפות לקורס, רכישה של משהו כבר, וכולי וכולי וכולי. זה יכול להיות פה נגיד טסט של פעם אחת שניסינו כמה ימים והוא לא עבד ומיד עצרנו אותו, ויש דברים שהם משתלמים. בעצם פה אנחנו רואים את התוצאה, אוקיי? את העלויות לליד. ונעשה את זה בצורה הזאת. כאן אנחנו נוכל לראות את מספר התוצאות הגבוה יותר. נגיד לצורך דוגמה 450 לידים ב-15 שקלים. אתם מבינים? ליד 112 ב-16 שקלים. 86 ב-4 שקלים. בסדר? פה אנחנו רואים כמה לידים קיבלנו, ופה אנחנו רואים כמה עלות לתוצאה. פה ניתן לראות כמה הוצאנו כסף. פה 6,000, פה 2,000, פה 700, פה 400. בעצם פה אנחנו רואים כמה הוצאנו על כל דבר. אוקיי? יש דברים יותר מורכבים כמו ROI, בעצם החזר השקעה פר כסף וכולי וכולי. יש דברים שגם אותם הייתי רוצה שכן תסתכלו עליהם, שזה בעצם עלויות לקליק, אוקיי? יש משהו שהוא כביכול נותן לנו אינדיקציה כמה המודעה שלנו הייתה מעניינת שבן אדם בא ולחץ על הקליק. אז בואו נחץ על הנמוכות ביותר. אתם רואים, גם לי יש דברים שהם נורא יקרים. אבל הנה, פה נגיד עלות לקליק 20 אגורות, פה 40 אגורות, אבל זה קמפיין כביכול רק לצפייה בטיקטוק. אתם רואים? אז כביכול זה באינסטגרם, זה משהו שהוא זול בדרך. אבל יש לנו גם ניהול, אתם רואים? קמפיין לידים, שקל 40 לעניין שבן אדם לחץ, זה נחשב מאוד נמוך. בסדר, לקמפיין לידים בדרך כלל זה נע באזור ה-2.5 שקלים עד 3.5 שקלים, ואם הצלחתם לרדת מתחת ל2.5 שקלים, הקמפיין שלכם טוב, וזו המטרה שלכם. אתם רוצים לכוון, כל פעם לשפר משהו אחד, אז עלות לקליק היא דוגמה מצוינת. אתם רואים? מתחת ל2.5 שקלים זה קמפיין טוב. בסדר?
ניתן לראות פה את אחוז האנשים שצפו ביחס לקליק, כמות הקליקים שלחצו ויצאו גם ככה, עלויות לקליק וכו' וכו' וכו', אבל באמת שווה לראות את העניין של עלות לקישור על קליק, ואז אנחנו יודעים כמה באמת בן אדם, כמה המודעה באמת מעניינת. עכשיו בואו ניכנס קצת יותר בעצם לעבודה עצמה, כי את הדברים שדיברתי עליהם עד עכשיו כנראה שאתם מכירים. בסדר? יופי. אז בשביל לייצר קמפיין חדש, אני קודם כל רוצה לייצר קמפיין לידים, שבעצם אנשים משאירים פנייה ורוצים לדבר איתי. אז אנחנו נעשה יצירה, נעשה לידים ונעשה המשך. מעולה. פה אחד הדברים שאני כן רוצה ללמד אתכם שכדאי מאוד לעשות, בשם הקמפיין אני רושם קמפיין של מה אנחנו עושים, זאת אומרת קמפיין לידים, שבו אנחנו מוכרים נגיד תוכנית ליווי לייעוץ משפחתי. בסדר? סתם דוגמה למה שאתם מוכרים או איזה קמפיין שאתם רוצים לעלות לאוויר. ואני תמיד רושם את התאריך שבו אני הולך לעלות את הקמפיין. למה? כי ככה אני יכול לדעת איזה קמפיין עבד יותר, איזה קמפיין עבד פחות. 13-07-25. מעולה. יופי. שלב הבא, תקציב. אני בוחר מה התקציב שאני רוצה. אפשר לעשות את הקמפיין בתקציב יומי או בתקציב גלובלי. אני תמיד ממליץ ללכת על תקציב יומי. למה? כי אם אתם תעשו תקציב גלובלי, יכול להיות שהקמפיין ינסה לשאוב כמה שיותר מהר בהתחלה, וגם אתם לא תוכלו לרוץ איתו אחרי זה. אני תמיד עושה קמפיין יומי. בוחר לפי התקציב שלכם. אם אתם רוצים לעלות מספר קמפיינים במקביל, לצורך הדוגמה אני רוצה לעלות 3 קמפיינים שונים, וכל קמפיין עכשיו אני רוצה שיהיה 75 שקלים, זאת אומרת זה 75 כפול 3, זה באזור 75 עוד 75 זה 150, פלוס זה 225 שקל ליום. 225 שקל ליום, תעשו כפול 30, זה באזור 6,500 שקל. אוקיי? אז זה התקציב השיווקי. אם אין לכם תקציב כזה, תבחרו לפי הרמה שלכם. יש לכם תקציב של 100 שקלים, 100 שקלים, אבל אני לא ממליץ ללכת על קמפיין פחות מ-50. זאת אומרת, בעיניי התקציב האידיאלי הטוב ביותר הוא מינימום 50 שקלים. בסדר? זאת אומרת, אם יש לכם תקציב של 3,000 בחודש, לכו על 2 קמפיינים שונים לכל היותר, של 50 ו-50. זה הגישה. בסדר? וזה מה שאני רוצה להעביר. הלאה. אחרי שעשינו את התקציב שבחרנו להיום, אנחנו עושים שלב הבא. של סדרת המודעות. פה אנחנו בעצם בוחרים קהלי יעד שאליהם אני רוצה לפרסם בדרך כלל. ככה אני יכול לבחור אם זה קהל קר, קהל חם, נשים, גברים, אזור אשדוד, נתניה, דוברי צרפתית, ערבית, שוודית וכו' וכו' וכו'. כאן אני בעצם מרכיב את האלגוריתם, וכאן אני בעצם מנהל את קהל היעד למי אני רוצה לכוון. יש לך בר מצווה לילד, יופי, אני רוצה לכוון פחות או יותר לשם. אתה מתחתן בעוד, לא יודע מה, אני מוכר תוכניות ירידה במשקל. אז אני רוצה לדבר על אנשים שרואים סרטונים של דברים בריאים, של אוכל בריא, כי כנראה הם במצב לא הכי בריא והם רוצים. בסדר? בדרך כלל תמיד זה ככה, בן אדם מסתכל על דברים שהוא רוצה, ולאו דווקא יש לו אותם. לצורך דוגמה, אם אני רוצה למכור עכשיו משהו, תוכנית להתעשרות מהירה, אז אני אדבר על חיים פיננסיים, כאילו על דברים יוקרתיים, ויראה דברים יוקרתיים, וזה כן יעשה איפשהו לגעת בלקוח קצה. אז בעצם של סדרת המודעות היא בעצם המקום בו אני קובע את קהל היעד. זה היה החפירה שלי בקצרה, וזה מה שרוצים. אז קהל יעד, נשים פלוס 30. זה קהל היעד שלי, נשים פלוס 30. יפה. שלב הבא, המרה. כאן בעצם אני רוצה לבחון איזה סוג של המרה אני רוצה לבצע. עכשיו, בגלל שאתם מתחילים, אז אני הייתי ממליץ להתחיל עם קמפיין של תפסי לידים מהירים, ויש פה מספר אופציות. יש פה אתר, אם יש לכם אתר אינטרנט, יש פה תפסים שזה מה שאני רוצה לעשות, מסנג'ר של פייסבוק, אינסטגרם הודעות בצ'אט, וואטסאפ, שיחות טלפון. אוקיי? לכל דבר יש יתרון וחיסרון. שיחות טלפון, זאת אומרת, אתם הופכים להיות מוקד של שיחות נכנסות. יש בזה יתרון אדיר, אבל אני יכול ללמד אתכם בהמשך איך גם כן לעשות את הדבר הזה מבלי לפספס את הליד. כי אם אנחנו נעשה שיחות, אנחנו לא נוכל לשמור את הליד. אז אנחנו מפסידים פה משהו. בסדר? וואטסאפ.
וואטסאפ בן אדם כאילו שולח לכם הודעת וואטסאפ, כן יישמר לכם המספר שלו בתור וואטסאפ, אבל הוא לא יישמר לכם בתוך המערכת CRM או בקובץ אקסל שאתם עושים. אינסטגרם אותו דבר, פחות פורמלי, פחות רשמי, יכול להיעלם מהר מאוד, אותו דבר המסנג'ר של גוגל, של פייסבוק. יש פה שתי דברים שאני ממליץ עליהם, זה אתר אינטרנט וטפסים מיידיים. אנחנו נלמד על טפסים מיידיים. טפסים מיידיים זה בעצם, אתם מכירים את זה, ראיתם הודעה בפייסבוק, נכנסתם, השארתם פרטים, שלחתם ושחררתם את הדבר הזה. אוקיי. מעולה. בואו נראה. אפשר לקבוע יעד לתוצאה, לא דרסטי מי יודע מה. טוב, תאריך תחילת קמפיין. לצורך או דוגמה, אני עכשיו בעל חברה של בגדים, שאני יודע שב-20 ליולי, אני מעלה עכשיו קמפיין של 50% הנחה, אז אני קובע תאריך מתי אני רוצה שהקמפיין הזה יעלה לאוויר, ב-20 ליוני, בשעה 8 בבוקר, 08:00. בסדר? ככה אני בעצם קובע את קהל היעד שלי, אני בוחר מתי אני רוצה לפרסם את אותו פרסום. אם זה לא קריטי לכם, אם זה לצורך דוגמה, אז אני פשוט משאיר לתאריך של היום, ואני כביכול עושה על השעה של עכשיו, של לצורך דוגמה, 21, זהו. אפשר לקבוע גם תאריך סיום. לא משהו שאני יותר מדי אוהב לעשות, תמיד אני אוהב להשאיר את הקמפיינים פתוחים, יכול להיות שקמפיין יתפוס כקמפיין מאסטר, ואז אתם נותנים לו את שלו, והוא ממשיך להכניס לכם כסף כל חודש. וזה המטרה. מעולה. יש לנו פה קהלים שמורים, נעשה מאפס. בואו נראה, מיקומים. כאן לצורך הדוגמה, אם לצורך הדוגמה אתם מוכרים לכל הארץ, אתם משאירים ישראל, מעולה, פצצה, אתם מוכרים בארצות הברית, תמכרו בארצות הברית. שוב פעם, אם אתם יודעים שאתם לצורך הדוגמה מקום פיזי שמוכר, נגיד אני עכשיו יש לי חנות חיות באשדוד, בסדר? לחבר טוב יש לו חנות חיות באשדוד. הוא יודע שהמשלוחים שלו לא יגיעו יותר רחוק מגן יבנה, קריית מלאכי, מועצה אזורית באר טוביה ולכל היותר אשקלון. בסדר? אז אותו דבר אז אני אעשה בצורה כזאת, אני אעשה אשדוד, אני אבחר אשדוד, ואני אבחר 17 קילומטר מתוך העיר אשדוד. זה בסך הכל האנשים שאני רוצה שהמודעות שלי יכולות להגיע אליהם. עכשיו אפשר לרדת יותר נמוך מזה. אפשר לעשות נגיד, לא יודע מה, רוגוזין באשדוד. נראה. סדרות. זה קולט. הנה, עזבו, סתם דוגמה. אזור י"א באשדוד. אוקיי? אזור י"א באשדוד זה האזור של קו החוף, מי שמכיר, איפה חוף הים. עכשיו אפשר לבחור מאותו נקודה, הנה אתם רואים שזה ממש מכוון לאנשים בתוך העיר אשדוד. רק לאנשים שהם אשדודים. אז אני יכול לבחור דבר כזה, ואני יכול להגדיל את זה נגיד עד 10 קילומטר, בסדר? מאזור י"א, ואז זה כבר מוציא אותי מאזור אשדוד, אבל מכסה לי ממש את כל העיר אשדוד. ואתם רואים את קהל היעד, הוא 150,000 עד 181,000. שוב פעם, אשדוד היא העיר החמישית או הרביעית בגודלה בארץ. אפשר לשחק עם הדבר הזה, בסדר? זה סתם נתתי כדוגמה. אם יש לכם את הכתובת של העסק שלכם, והעסק שלכם הוא פיזי, אתם יכולים לבחור פה את האזור שלכם, וממש לשחק עם הדבר הזה, לבחור את המיקום המדויק. יופי. אופציה נוספת. עכשיו, אני אמרתי שאני מפרסם לנשים. עכשיו, אני רוצה אנשים, לא יודע מה, מעל גיל 25. זה המינימום שאני רוצה. למה? ככה. היא הכללה של קהלים. לצורך הדוגמה, אני לא רוצה לפרסם לא יודע מה. אם לצורך הדוגמה, פה אני עושה את זה בקהל שמור. בדרך כלל, כאילו אם יש לי איזה קהל שמור, אז אני רוצה לפרסם למותג אחר, אז פה אני עושה אי הכללה. אני לא רוצה שאותו קהל יקבל את זה. אם יש לכם אין לכם מה להתעסק עם זה קצת יותר מורכב, לא צריך להשתמש עם זה. בסדר? שפות. אם לצורך הדוגמה,
אתם מפרסמים לקהל שמדבר עברית. אז אני מסמן רק עברית. אני רוצה שרק מי שהמשתמש שלו בפייסבוק הוא עברית, שיראה את ההדרכה הזאת. אני רוצה שמי שרואה את המודעה הזאת יראה את זה ברוסית. בסדר? יש אוכלוסייה מאוד גדולה שעוברת רוסית באשדוד. זה הרבה יותר גבוה מה-30, אבל כביכול המנהל מודעות, המערכת שלהם בתוך פייסבוק, באזור 40,000 אנשים בתוך אשדוד, יש הרבה יותר אנשים שדוברי רוסית, פשוט לא דוברים את השפה ברמה של כתב וגם לא שמים אותה בפייסבוק. אבל בסדר? אם אתם משתמשים בעברית בישראל, תעשו עברית. אם אתם רוצים לפרסם לקהל רוסי, צרפתי, אנגלי, לא משנה מה, תבחרו את השפה שלהם אתם רוצים שזה יפרסם. מעולה. הצעות נוספות. הנה, פה אנחנו בוחרים את הגיל באופן מדויק. אוקיי, אני לצורך הדוגמה רוצה נשים מעל גיל 30, ואני יודע שבאופן ממוצע, אני לא יודע מה קוסמטיקאית, ואני יודע שבדרך כלל נשים הכי מבוגרות שלי הן בנות 60. מעל גיל 60 כבר לא שמות את זה, לא ברור. אז אני מפרסם את 30 עד 60, זה קהל היעד שלי, בוחר את נשים, וצמצמתי לעצמי קהל יעד נורא מדויק של מה שאני עושה. מה שכן אני יכול לבוא ולהגיד, שימו לב שקהל היעד לא קטן מדי. בסדר? אני לצורך הדוגמה מנסה תמיד לא לרדת במצב של אזור ה-300,000, 200,000, נותן לפייסבוק כן את האופציה לשחק עם הדבר הזה, 100,000, 200,000, לא נותן לו פחות מזה, כי בסופו של יום אני רוצה שכן פייסבוק ישחק קצת, כי הוא יודע מה הוא עושה. הנה, יש פה גם את האופציה הזאת, אתם רואים? זה אופציה של פייסבוק, שהיא נותנת קצת אופציה לאנשים שהם קצת רחוקים מהאלגוריתם של מה שבחרתם, אבל אולי הם יתאימו, בסדר? אולי הם יתאימו באופי שלהם, אז זה גם יפרסם אליהם. זו אופציה שאני כן משאיר אותה, כי אתם יודעים, אין דבר כזה שחור ולבן בעולם שלנו, אז ככה זה הגישה שמה שאני רוצה. יופי, אז גיל מינימלי 25, שפות, מינימום 30, נשים. עכשיו, מיקוד מפורט. כאן אני בעצם בוחר תחומי עניין של אותם אנשים. לצורך הדוגמה, אני רוצה לדבר על נשים שרוצות קוסמטיקה. הייתי בעברים, מי שמכיר אותי ויודע, אז הייתי מנהל מערך שיווק של כמה וכמה חברות קוסמטיקה מאוד גדולות בארץ. אז קוסמטיקה, בסדר? קוסמטיקה, יופי, טיפוח אישי, בעצם לבחור כמה וכמה דברים שיכולים לגעת באנשים זה מתאים להם, בסדר? ביטחון עצמי, הערכה עצמית. בעצם אני בוחר, אתם רואים? זה בעצם מזקק לי את האנשים, אתם מכירים את זה שאתם צופים באינסטגרם, ואתם פתאום רואים סרטונים שאומרים, בונה, זה בדיוק הדברים שאני אוהב. אז זה בעצם הדברים שאתם יודעים, שפייסבוק יודע שאתם אוהבים אותם, וככה יפרסמו פרסומת לפי מה שאתם יודעים. בסדר? אז אנחנו בחרנו בעצם את כל הפרמטרים על אותו בן אדם, זה מה ששמעתם בטלוויזיה, האלגוריתם, זה האלגוריתם של פייסבוק. מעולה, בחרנו את כל הדברים שאנחנו צריכים. אנחנו יכולים גם לעשות שמור את הקהל, ואז פעם הבאה שאנחנו נרצה להעלות מודעה, יהיה לנו נורא קל. אז אנחנו נעשה שם הקהל, קהל לדוגמה, טיפוח אישי, לקליניקה, לא משנה, קליניקה. בסדר? אשדודיות, אשדוד, 25, לא סליחה, זה יצא 30 פלוס. בסדר, נקבה, מעולה. אז קהלתי בול לקהל היעד, אני יודע מי קהל היעד שלי, אתם רואים? הוא יופיע לי כאן בקהלים השמורים. פעם הבאה שאני ארצה לעשות מודעה, אני יכול לבחור את קהל היעד, והדבר הזה ישלב לי את זה באופן מיידי. שלב הבא, מעולה. אז אחרי שעשינו את הדבר הזה, אנחנו נצטרך לבחור שם למודעה. עכשיו, ההמלצה שלי, גם כשאני למדתי שיווק לפני בערך 5.5 שנים, 6 שנים, גם אז לימדו את זה וגם היום למדים את זה, שאין דבר כזה מודעה אחת מצליחה. יכול להיות שזה יהיה הדברים הכי מינוריים שיש. הצבע הקטן ברקע מאחורי ככה ומאחורי ככה, ומילה שאמרתי ככה ומילה שאמרתי ככה, יש דבר כזה שנקרא בשפה המקצועית A-B טסטינג. אני לא יודע
מה פייסבוק יאהב לפרסם, אני לא יודע מה ייתן לי יותר לידים, ובגלל זה אני עושה בין 4 ל-5 דוגמאות של אותו מודעה ספציפית, ואני מעלה אותה לפי איך שאני רוצה. אז מודעה ראשונה, צבע כחול. בסדר? יופי. עכשיו, אחרי שעשינו את הדבר הזה, זהות, פה הוא מפרסם כמובן בדף העסקי של אותו פייסבוק, חשבון האינסטגרם, אם יש לכם חשבונים מקושרים אחרים, אבל תחברו את חשבון האינסטגרם שלכם, על מנת שזה יופיע גם באינסטגרם, וגם יוכלו להיכנס אליכם לקיר, לזהות מי אתם ומה אתם, לייצר עניין של אמינות. מעולה. יצירת מודעה, השתמשות בפוסט קיים, השתמשות במוקאפ של מרכז הקריאייטיב. יש לכם שתי דברים שהם קריטיים פה, שזה עניין של יצירת מודעה מאפס, או להשתמש בפוסט קיים. אם בעבר העליתם פוסט מסוים, אתם יכולים להשתמש בו בתור מודעה, לשלם עליו כסף ובעצם לקדם אותו. כמו שאתם מכירים בוסט, שאתם עושים בכפתור שהוא לא מדויק, אז פה יכול להיות לכם מדויק יותר. אני ממליץ לעשות יצירה מאפס, אם יש לכם דברים שהם הצליחו, אתם יכולים להשתמש בהם, זה מעולה, זה סבבה. זה מתאים נגיד למי שעושה מני-צ'אט, ואת זה אני כנראה אעשה בהדרכה הבאה, למי שאיתנו במועדון, אבל זה העניין, לעשות יצירת מודעה מאפס. לאחר שעשינו יצירת מודעה, אני אעשה יצירת טופס, בסדר? אני מגיע לכאן, אני יוצר יצירת טופס, ובואו נלך לדברים שהם קריטיים בתוך יצירת טופס, כי לפעמים אנשים מפספסים את זה. לחצנו על הגדרות, אנחנו הולכים לתצורת הטופס. שפה, חשוב שזה יהיה עברית אם אנחנו מפרסמים בעברית, אם אנחנו מפרסמים בערבית, ערבית וכו' וכו'. שיתוף, חובה, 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 חובה. למה? כי אם אני מפרסם, אני רוצה שלצורך הדוגמה בפוסט תהיה אפשרות לשתף את הפוסט. אז תמיד, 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 תמיד שהאופציה הזאת תהיה פתוחה, אז העניין של הפוסט חייב להיות פתוח. מעולה. בואו נראה אם יש פה עוד איזה משהו בקטגוריות שפספסנו. לא, אין פה איזה משהו שהוא. יפה. שם הטופס, נאור, חדש, לדוגמה. בסדר גמור. יפה, פתוח, אמרתי לכם תמיד תעשו את זה פתוח. יותר נפח, כוונה, לא, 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 תשאירו את זה ככה, הבא. יופי. כאן אפשר להוסיף שאלות, נגיד אם אני רוצה להקשות על הבן אדם שישאיר פרטים, בעצם על מנת להביא אנשים קצת יותר רציניים, למרות שאני לא כל כך ממליץ על זה, במיוחד לא בתור פייסבוק, וגם לא תמיד בתור חלק ראשון, מסע ראשוני בתוך משפך השיווקי שלנו, אז את זה בדרך כלל אני משאיר ריק. יכול להיות שאני מוסיף דברים, נגיד שאלות אמריקאיות, תשובה קצרה, מאיפה אתה בארץ, לא יודע מה, אם אתה מפרסם לעסקים, איזה עסק יש לך, מה התקציב השיווקי שלך וכו' וכו' וכו'. עצה שלי בתור בן אדם שמפרסם בתוך פייסבוק, אם אתם מפרסמים קמפיינים מאומנים ואתם עושים טופס לידי מיידי, לא לשאול שאלות. את זה אנחנו נעשה בשלב הבא, באפסייל, אוקיי? שלב ראשון אני רוצה שזה יהיה כמה שיותר מהר, לצוד כמה שיותר מהר את הליד, ואחרי זה אנחנו נטפל בו בעניין של חימום הליד, כי אחרת אנחנו סתם נגדיל את אחוזי המרה, וכל ליד יעלה לנו יותר יקר. אני רוצה שהלידים יהיו יותר זולים, ואלה שהם באמת רציניים, יהיו שווים כסף בצורה מהירה. בסדר? אז בדרך כלל אני לא מוסיף שאלות. פה תהיו, אתם רוצים לעשות את זה בעברית, יירשם עכשיו, מלא פרטים, וקבל הטבה, לא משנה מה, תהיו, יירשם. עכשיו תשאירו את ההטבה לאחרי זה, אני אגלה לכם. בסדר? עכשיו שלב הבא, מה הדברים שאני חשוב לי שכן יהיה? דואר אלקטרוני, שם מלא, בדרך כלל אלה הדברים הנפוצים. בואו נראה מה יש פה עוד. מין, מצע משפחתי, כתובת וכו'. 3 דברים שאני משאיר זה דואר אלקטרוני, שם מלא ומספר טלפון. דואר אלקטרוני על מנת לעשות דיוור. מי שרוצה אחרי זה לעשות עניין של דיוור דרך מערכות של רב מסר, שלח מסר, סמור וכו' וכו' וכו'. שם מלא בשביל שידעו מי הוא, מספר טלפון, כמובן בשביל שניצור איתו קשר. הבא. מדיניות הפרטיות,
אתם יכולים להוסיף, לא חובה, אתם יכולים להוריד את הסימון של זה, אבל פה אתם יכולים להוסיף בעצם תקנון שבו אתם אומרים, אני לקחתי את הפרטים שלך בשביל לעשות ככה וככה, אם תרצו גם למכור את הלידים או משהו כזה, אז כאילו אתם מסמנים לו שיש תקנון, מי שרוצה שיצפה, אבל לא חובה, בסדר? שלב הבא. אוקיי, דף תודה. זה דף תודה של פייסבוק, תודה רבה שהשארתם פרטים, וכולי וכולי וכולי. משהו שאני כן ממליץ פה, זה כן להתחיל לשחק פה קצת עם ChatGPT, ואני אראה לכם דוגמה עכשיו, בסדר? אז נלחץ על הפלוס, איפה ה-ChatGPT, אני פשוט מסתיר עם התפסן של המצלמה. הנה, צ'אט, תרשום לי, תרשום לי אפ סייל מתאים למודעה לקוסמטיקאית שרוצה לגרום לאישה שהשאירה פרטים עכשיו לקבוע איתה שיחה נעשה או שנעשה תור ביומן? תור ביומן, והיא תקבל 50% הנחה על קביעת תור עכשיו. בסדר? אז בעצם מה זה דף תודה? דף תודה הוא בעצם אופציה עבורנו בתור משווקים להגדיל את אחוזי ההמרה ולהגדיל את הסגירה, או לגרום לבן אדם בעצם לסגור איתי כאן ועכשיו באופן מיידי. אז תמיד אני משתמש בדברים האלה, מחילה על שגיאות הכתיב, אני פשוט מנסה לכתוב את זה מהר, אני רוצה כן שמספיק ותראו הכל. מעולה. כמעט וסיימנו, ויש לך הטבה שלא כדאי לפספס. תודה שהשארת פרטים, ורק בגלל זה את מקבלת 50% הנחה על גביית תור, תגביעי עכשיו ביומן. לוח הזמנים מתמלא מהר. כדי לשמור על ההנחה, לחצי עכשיו וגביעי תור בזמן שנוח לך. אין התחייבות, רק מקדמה קטנה לשמור את המקום. רוצה לדבר על זה? לא, אני את זה לא הייתי מכניס, בסדר? זה יכול להקטין אחוזי המרה, זאת אומרת שהן יודעות שהן צריכות לשלם כסף. נעשה את זה משהו בצורה פשוטה יותר, נעשה את זה ככה. אני אהבתי, אני אישית אהבתי, לא יודע אם אתם התחברתם, אבל אני אהבתי. נהל מודעות, נשים את זה בכותרת. מעולה, כמעט וסיימנו. אפסייל, מעולה. יפה, פצצה. ופה אני יכול להכניס את הקישור. אני יכול להכניס את הקישור של המייל שלי. נגיד, לא יודע מה, בואו ניכנס לאחד היומנים שלי. הנה, ככה אני ממש עובד בשימוש כל כך של הקנדלי, הישן. מי שרוצה אני יכול לעשות גם הדרכה כמובן על קנדלי, להראות לכם איך מייצרים יומן דיגיטלי מבלי ששלמו על זה כסף לחברות האלה שדורשות 150-200 שקל לחודש, מחירים אסטרונומיים. אז טוב, אז הנה, שיחת היכרות, מעתיק את הדומיין שנתנו לי, ובא והופ, מדביק אותו פה. ברגע שעכשיו לצורך הדוגמה, אני אחרי שעשיתי את הדבר הזה, אני יכול, נכון שאחרי שמילאתי פה את ההנחה, אז אני מוסיף פה את ההנאה לפעולה. משתמש באחד המשפטים החזקים בתוך הטופס, 50% אחר גביית תור, אם תגביעי עכשיו, ובא ומדביק את זה בקריאה להנאה לפעולה. ננסה יכול לעשות את זה 50% הנחה, ונעשה את זה קצר, 50% הנחה עכשיו ביומן, ואז מישהי באה לוחצת טאק! הבנתם את הכוונה? זה המטרה שלי. המטרה היא בסופו של יום לייצר פה אחוזי המרה יותר גבוהים. בסדר? זה המטרה מתוך קמפיין פייסבוק. אז בואו נשמור את הטיוטה. נעצור את הטופס, סתם לדוגמה. מה חסר לנו פה? יש לנו פה באג. שם הטופס כבר קיים, יש להזין את שם אחר. נחזור אחורה. שתתתתה. 13 7 26. בסדר? מעולה.
יצרנו טופס חדש. יצא? יצרנו טופס שהוא חדש, טופס שהוא אש. טוב, אחרי שיצרנו בעצם את הטופס עצמו, זאת אומרת אנחנו צריכים לייצר מודעה, אוקיי? הגדרת קריאיטיב, אני יכול לבחור מודעה שהיא תמונה, מודעה שהיא סרטון, מה שיש לכם, בסדר? אם יש לכם, צילמתם בעבר, לקחתם איזה מעצב, קמפיינר, משהו שעלה לכם, אם השתמשתם במנהל מודעות אז יופיע לכם כאן, בתוך הלוח עצמו, אם לא, אתם יכולים ללחוץ פלוס או עלה, וכאן יופיע לכם כל מיני סרטונים של מה שאתם עשיתם, דברים כאלה שיצרתם בקנבה, ומה שאתם לא רוצים, בסדר, אפשר לבחור סרטון, יכולים לבחור סתם איזה משהו כזה, מסתם נתתי כדוגמה, לא חייב את זה, יכול להיות משהו אחר. שוב פעם, אני אישית כאילו ממליץ לעשות את זה קצת אחרת, את העניין של כביכול להציג את המבצע, כתוביות, עריכה, לעשות את זה קצת יותר שייתן לכם אחוזי המרה טובים. ותייצר לי עכשיו נחזור ל-ChatGPT, תייצר לי מודעה עוצמתית ומסקרנת לאותו קהל יעד. לא! תייצר לי מודעה עוצמתית ומסקרנת לאותו קהל יעד שסובל מאקנה חזק בפנים, וזה פוגע לו בביטחון העצמי. מחילה שאני מדבר על העניין של האקנה וכאלה, מכיר את זה, הייתי על קמפיינים של קוסמטיקאיות הרבה זמן, יודע מאוד מה נוגע בכאב של לקוח קצה, אבל אין מה לעשות, זה התחום של הקוסמטיקה. מרגישה שהפנים שלך מספרות סיפור שלא מגיע לך, קמת אחד קטן, המראה שהשתנה, ביטחון ירד, ואז את מתחילה להסתיר, לטשטש ולהתבייש. ותדעי אפשר אחרת. טיפול קוסמטיקאי מתקדם שיודע בדיוק איך לטשטש את הקמטים העמוקים, להחזיר לזוהר לפנים ולהרגיש שוב שלמה עם איך שאתה, גם בלי פילטרים. היום יש לך הזדמנות חד פעמית, קובעים תור עכשיו ומקבלים 50% הנחה על הטיפול הראשון. הייתי רוצה שתיתן לי משהו יותר טוב מ-50%, אולי טיפול ראשון שקל, לא, טיפול ראשון ב100 שקלים, לא, נעשה את זה ב50 שקלים, 49 בסדר? תעשו את זה, תנסו, אני אסביר לכם משהו על עניין של מודעות בפייסבוק ודברים כאלה. המטרה היא בקצה, לגרום ללקוח קצה, להרגיש כאילו הוא דפק אתכם, בקצה, כי אם הוא הרגיש שהוא דפק אתכם, הוא יבוא ויקנה. וזה המטרה שלכם. המטרה שלכם שבן אדם יבוא וירגיש כאילו הוא דפק אתכם. עכשיו, הגיע לקליניקה, שילם 50 שקלים על מה שהגיע לו, מפה זה אתם והיכולת מחירה שלכם על מנת לבוא ולהגדיל אותו. לעשות לו אפסייל, עוד מוצר ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, כי ככה בעצם העולם עובד, העולם העסקי, וככה זה עובד דוגרי, בסדר? אז יש לנו פה מודעה שהיא נחמדה לאללה, היא יכולה להיות סופר מגניבה, אנחנו נעשה אותה בטקסט הראשי. מעולה. ניקח את זה ככותרת, מעולה, ונוסיף את זה בתיאור. בסדר, שאם יופיע משהו בקטן, אז כאילו, בלי אותיות קטנות, בלי מחויבות להקת, וההזדמנות שלך להרגיש לך. אתם מבינים? אז כאילו שיחקתי בו על כל העניין של הרגש עצמו, ונתתי פה 100%. כל מיני שטויות של AI ופייסבוק, סיום. וזהו. אם אני אלחץ פרסם, המודעה הזאת תעלה לה.
אז כן, בואו נראה אם יש פה איזה תקלה. לא, הכל תקין, העלינו מודעה, העלינו קריאייטיב. מה שכן אני ממליץ, כמו שאמרתי לכם, זה לעשות כאן שכפל במהירות. בסדר? שכפל במהירות. מעולה. ואז אני עולה למעלה. משנה. מודעה שנייה. צבע. סגול מטה. בסדר? ואז כאילו אני משנה. ואז אני עושה פה. איפה זה? אני יכול לערוך את המדיה. אני יכול לעשות delete. בעצם למחוק. לעשות עכשיו נגיד, לא יודע מה, סרטון אחר. סרטון שכבר קיים לי במערכת. בסדר? עשיתי הבא. בוא נראה. הבא. ואז אני יכול לשנות את הטקסט. בסדר? אני יכול לשנות את הטקסט, נגיד לטקסט אחר. תעשה לי טקסט דומה זה, ותשנה אותו שירגיש אחרת, ותיגע במקסימום כאב בפתיחה של טקסט. בסדר? נעתיק. מדהים. הדבק. נפרק את השתי שורות. ועשינו. בואו נראה אם זה בסדר. מעולה. קמפיין מעולה. טוב, אז חברים, אני אישית מאוד נהניתי להעביר את ההדרכה הזאת. יש לכם כאן, מתחת לסרטון הזה, קישור להצטרף למועדון שלנו, שבו אני מלמד את הכל, כולל ליווי אישי, בסדר? בשקל אחד בלבד, לשבוע ניסיון. יש לכם קישור כאן למטה, תיכנסו, תירשמו, יש שם את כל הדרכות שאתם רק צריכים, מרמה של פייסבוק, ניהול קמפיינים, עריכת וידאו, בניית אתרים לעסק, כל דבר הכי קטן שאתם צריכים, כולל ליווי אישי שלי. בסדר? אז אם יש מישהו שזה מעניין אותו, יש קישור למטה, שקל אחד, תיכנסו, תירשמו, ובתוך כמה רגעים.